אנחנו אומרים ערב טוב ליושב ראש ועדת חוקה וחבר הכנסת שמחה רוטמן. שלום וברכה וערב טוב. ערב, מה שלומך תגיד לי בימים אלה? קצת עייף אחרי הרבה לילות ללא שינה. מצד אחד כמובן שמח על שוועדת החוקה סיימה את עבודתה והחוק מונח על שולחן המליאה. הייתה משימה לא פשוטה כפי שוודאי עקבתם. מצד שני מודאג ומוטרד, כי כמובן אנחנו חושבים שלעצור את החקיקה בוודאי בשלב הזה זו טעות. אני לא רוצה להתערב, חלק מהשיקולים אני יודע, חלק מהשיקולים אני לא יודע, אבל אני חושב שמה שאנחנו ראינו, כולל אולי בסרטונים שאני לא ראיתי אבל שמעתי שהיה קודם לכן, עלולים לייצר תחושה אצל ציבור גדול מאוד שאומר למעשה שהם אזרחים סוג ב', שהם הצביעו בקלפי, הם דרשו תיקון, ובסופו של דבר ישבו קבוצה של אנשים, החליטו, ישבו ותכננו איך מטרפדים את רצונם. לאן זה הולך להערכתך? מה ראש הממשלה הולך להודיע? אני בטוח שאתם דיברתם. ברור שעלו כל מיני רעיונות שונים ומשונים, שחלקם גם התפרסמו. יש לך הערכה לאן אנחנו הולכים מפה? האם אפשר לומר ברגע הזה שזהו, נפל הקורת על החקיקה עד פסח ולא תהיה שום חקיקה בשבוע הקרוב? כאמור, אני ודאי לא מדבר בשם אף אחד. אני את דעתי וגם דעת מפלגתי נאמרה בצורה ברורה. אנחנו לא חושבים שדבר הנכון הוא לעצור את החקיקה. זה לדעתי דבר שנזקו רב על התועלת שבו. להערכתי גם הדבר לא יוביל להרגעת הרוחות, אלא דווקא להפך. אני חושב שהרבה מאוד גורמים שמעוניינים בליבוי הכאוס הזה, בראשם כמובן גורמי אופוזיציה, רק יצטרפו ויעשו זאת יותר. אנחנו בחלק מהם כבר שומעים את זה בצורה ברורה. אבל אני חושב, בסופו של דבר, מדינת ישראל עומדת בצומת הכרעה, וזה כרגע לא משנה. הצומת הזה גדול בהרבה מהרפורמה המשפטית, וגדול בהרבה אפילו מהשאלה אם היא תעבור או לא תעבור לפני פסח, ומה יעבור ומתי. צומת ההכרעה הוא, האם מדינת ישראל היא מדינה דמוקרטית, או מדינה שבה הציבור בוחר, ואז קבוצה קטנה, וזה יכול להיות קבוצות של טייסים, או מילואימניקים, או הייטקיסטים, או בנקאים, או כלכלנים, שהקול שלהם שווה יותר. והמציאות הזאת היא מציאות שהציבור בישראל לא אמור לקבל, שמחה, ולא צריך לקבל, גולן, מציאות לא דמוקרטית. שמחה, בועז גולן רוצה לשאול אותך שאלה, בבקשה בועז. עכשיו רשמית של עוצמה יהודית על סיכום בין ראש הממשלה בנימין נתניהו לבין איתמר בן גביר, כי תינתן לממשלה ארכה למושב הקרוב להעביר את הרפורמה בהידברות, ומקביל סוכם בין השניים כי לצד להגברת המשילות עלה לאישור בישיבת הממשלה הקרובה הקמת המשמר הלאומי תחת המשרד לביטחון לאומי. זה סיפור אחר, זה אולי המקל והגזר, אבל בשורה התחתונה הודעה משותפת של הקפאת הרפורמה. אני כמובן לא מכיר את ההודעה ואני לא רואה את הדברים. הודעה רשמית כעת שיוצאת אבל מעוצמה יהודית. בסדר גמור, אני כמובן לא מכיר את הדברים ולא לא רואה במה מדובר, אז אני כמובן לא מתייחס לכך, אבל אני אומר בצורה ברורה, אני חושב שגם, ואני קורא למי שרואה אותנו לבוא ולצאת ולהפגין בהפגנה שמתנהלת בירושלים היום. אני חושב שהקול של הציבור שהושתק במשך זמן רב מאוד על ידי תקשורת שאתם בוודאי מכירים ורואים, הקול הזה חייב לקבל את הביטוי שלו. אני חושב שיש רבים רבים שכבר הגיעו, רבים שבדרך, ואני חושב שבין אם הולכים לכיוון של הקפאה, שאני לא בטוח שזה הכיוון ואני לא יודע, לבין אם הולכים לכיוון של המשך, אני לא בדיוק הבנתי מהנוסח שהקראת מה בדיוק כוונתם, בין אם כך ובין אם כך, אני חושב שהציבור צריך לומר את דברו ולומר אותו בקול רם וברור, כדי שלא ייווצר מצב שאנשים יחשבו שמה שהעם רוצה זה אותה קבוצה קטנה שחוסמת את הילון או מתפרעת. ברור, שמחה, אז בוא, אתה יודע מה, בוא נלך לפרטים. נגיד שראש הממשלה מחליט שהוא רוצה להמשיך בחקיקה, האם הצעת החוק שלך, אחרי עבודה מאומצת, ובאמת כל הכבוד לך, עבודה מאומצת וארוכה, על החוק, החוק מוכן להצבעה בכנסת? כן, החוק מוכן, והוא נותן מענה לכל שלושת הדברים שאמרנו, לכל אורך הדרך שחשובים לנו. האחד, הווטו של השופטים ייפסק. השני, העם יוכל לבחור את השופטים. והשלישי, מנגנון שנועד למניעת השתלטות של ממשלה נקודתית זו אחרת על בית המשפט. ולכן זה מייצר איזשהו מנגנון איזון, שאפשר למנות שופטים חלק לבד, חלק עם האופוזיציה, חלק עם האופוזיציה עם השופטים, מתוך מחשבה גם שאנחנו לא, אף אחד לא מבטיח לכולם שהקואליציה תמיד יהיו לרוחנו. בסופו של דבר אנחנו צריכים לייצר מנגנון שמאפשר גיוון ואיזון ולא מאפשר השתלטות, ואת זה מה שעשינו.
שיטת הסניוריטי נמצאת שם בפנים? שיטת הסניוריטי לא קיימת היום בחוק. נכון, אבל אתה יודע למה אני מתכוון. והוכנסנו הוראה מפורשת שהבחירה נעשית על ידי הוועדה, זה נקבע גם בחוק היסוד. אין שום סיבה בעולם ששיטת הסניוריטי תהיה. היא ודאי לא תקבל מעמד בחקיקה. אבל אני אומר, בוא, בעזרת השם, אני חושב שהמסר החשוב ביותר שאני יכול להגיד היום ברעיון הזה, זה חברים, תצאו להפגנה שיש היום בירושלים. אני חושב שההפגנה הזאת תשפיע רבות לאן ילך גם החקיקה, גם אם מדובר בכנס מאוד. הזה, גם אם מדובר בכנס הבא, אני חושב שהרבה מאוד תלוי בשאלה, גם בנוכחות וגם בהיקף וגם בתמיכה. מעניין מאוד הדברים שלך, ולפי מה שאני שומע, אלפים צפויים להגיע, איתמר פליישמן. כן. רצית לשאול את סיפה שאלה. חבר הכנסת רוטמן, היה היום דיווחים, לא דיווחים, זה כנראה משהו שקרה, ששר האוצר סמוטריץ' ביקש ללכת לבית הדין לעבודה כדי להוציא צווי ריתוק, או למנוע את השביתה שמתחוללת כרגע במשק. הפרקליטות, הפרקליטים של הפרקליטות שובתים, אז הם לא יכולים לייצג את המדינה, והוא ביקש ייצוג פרטי, והיועמ"שית גלי בהרב מיארה לא אישרה לו. מה אתה יודע על זה, או יכול לספר לנו על זה? אני לא מכיר כמובן את הפרטים. אתה יודע, בעולם החלם שהייעוץ המשפטי מתנהל בתוכו, זה אפילו לא מפתיע אותי, אבל אני כמובן לא מכיר את הפרטים. יערה, רצית לשאול את השאלה? לא, לא. בבקשה, אסנת. שמחה, ערב טוב. אתה, כפי שאתה יודע, אני ישבתי בוועדה למינוי שופטים. עכשיו, אחד הדברים שלדעתי ברפורמה הזו שאנחנו עכשיו נוגעים בה ומנסים לשנות קצת בתוך הוועדה למינוי שופטים, ועליה אנחנו בסופו של יום לא מצליחים להגיע לשום פתרון ולשום הבנה, יש לי בעיה עם בתי המשפט לשלום ולמחוזי. וכשאני מדברת על בתי המשפט לשלום ומחוזי, וכפי שאתה יודע, שם מתבצעים רוב המינויים. אז נכון, אנחנו אולי עכשיו נצליח לעשות שני מינויים בבית משפט העליון, אבל איפה שבאמת שם זה ליבו של האירוע, אנחנו לא באמת נוגעים שם, כי בסוף אנחנו נשארים עם שישה בתוך הוועדה. לא, זה לא מדויק. אני חייב לומר לך שבוועדה לבחירת שופטים, אני ראיתי, ואת יודעת, גם את מכירה וגם אני היום חבר, אני חושב שהיכולת להשפיע דווקא על הערכאות הנמוכות, כי דווקא שם במרבית המקרים, ברוב המוחלט של המקרים, אין, לא תמיד קווי השבר במינויים עוברים בקואליציה ובאופוזיציה. דווקא שם אפשר, דווקא בגלל המגוון הגדול של השופטים שמתמנה והכמות הגדולה, אפשר לייצר הסכמות חוצות, גם קואליציה אופוזיציה, גם שופטים קואליציה ואופוזיציה, ובאמת מרבית המינויים מתמנים בדרך הזו. כמובן שהסיטואציה שבה יש הטלות וטו כאלו ואחרות על מועמד, הדבר הזה צריך להיפסק, אבל המנגנון בהחלט מאפשר את זה למי שמתעמק בפרטיו. בסופו של דבר, אם החוק יעבור, בין אם מדובר כעת, בין אם מדובר בהמשך, מדובר בבשורה גדולה ומתן אפשרות באמת לעם להשפיע בצורה משמעותית על הוועדה לבחירת שופטים ועל השופטים. בסופו של דבר, זו דמוקרטיה. חבר הכנסת רוטמן, האם הקריאה שלך עכשיו למפגינים להגיע לירושלים, וראיתי שהוקם חמ"ל של הציונות הדתית, זה איזשהו ניסיון להשפיע על נתניהו לשנות ההחלטה, שכבר די נראה שהתקבלה או יקרה לעצירת חקיקה. דבר ראשון, אני חושב שההפגנה היא חשובה בכל מקרה. כמו שאמרתי, השאלה היא הרבה יותר גדולה מאשר שאלת התיקון מערכת המשפט, כן או לא, במועד הנוכחי או בעוד חודש. השאלה היא הרבה הרבה יותר גדולה. האנשים שמרגישים שקולם נלקח מהם, שהם הצביעו בבחירות, ובסופו של דבר יושבת קבוצה אחרת ומקבלת את ההחלטות ועוקפת את רצון העם. הרבה מאוד מהמפגינים לא הפגינו נגד שינוי המספר של חברים בוועדה, זה מאוד מאוד חשוב, התעסקנו בזה הרבה, אבל עם כל הכבוד, אנשים ברור, לא יוצאים לרחובות בגלל... אבל האם אתם מצפים שנתניהו ישנה את ההחלטה? ככל הנראה כרגע עם ההסכמה עם בן גביר, החקיקה תדחה עד לכנס הבא. זו החלטה כמו שאמרתי, אינני מכיר, זה כמובן דבר שהגיע תוך כדי שידור, אז אני אינני מכיר וגם לא יכול להתייחס לזה. אני, בכל מקרה, השאלה האם ההחלטה, מה היא בדיוק והאם היא תשתנה, היא שאלה בעיניי משנית. אני חושב שציבור גדול הרגיש בחודשיים האחרונים שקולו מושתק, שלא סופרים אותו, שבערוצי תקשורת מסוימים, כשמדברים על העם, הוא לא נחשב אחד מהעם, או כמו שקרא לזה יאיר לפיד,
לפיד אנשים אחרים. האנשים האחרים האלו, האזרחים סוג ב' האלו, צריכים לצאת לרחוב כדי לבוא ולהגיד לא עוד. אנחנו לא מסוגלים לחיות במדינה שבה אנחנו מצביעים בקלפי, ובסופו של דבר מישהו אחר גונב לנו את הכל. שמחה, לסיום אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרונה. נעשה קצת יותר באופן אישי. אתה מרגיש מאוים, אתה פוחד. אני, אולי, אני, השאלה אם אני מאוים או לא, היא כבר מזמן שאלה שמי שעוסק בזה, משמר הכנסת והמשטרה. אני באופן אישי לא פוחד, לא חושש. אני חושב שמאוד מדאיג לחיות במדינה שבה יושב ראש ועדת חוקה, שכל חטאו הוא שהוא מקדם חקיקה שהציבור בחר בה, הופך להיות מושא להסתה האינסופית. היום עוד קיבלנו עוד הדגמה של אתר וואלה שממש החליט להתיר את דמי, אבל בסדר. בסדר, אני חושב שהדברים שהתגלו במהלך החודשיים, שלושה האחרונים, צריכים להדאיג הרבה מאוד אזרחים והרבה מאוד אנשים, כיצד קבוצות מסוימות באוכלוסייה פרקו כל עול, פרקו כל רסן, הכניסו את צהל, את השכול, את הימים, את החגים הלאומיים, לתוך המחלוקת הפוליטית, שחטו הרבה מאוד פרות קדושות. אני לא יודע איך מתקדמים מכאן, אני חייב לומר לך, אני חושב שהנזקים שחסרי אחריות באופוזיציה, ובמחאה גרמו למדינת ישראל, ייקח לנו עוד הרבה זמן לתקן. שמחה רוטמן, המוגלה יוצאת, צריך סבלנות, העם רואה ושומע את הקולות. תודה רבה לך ושיהיה לכם בהצלחה רבה. תודה רבה. תודה רבה.